רוב הכלבים כבר קצת פירקו את זה עד שזזתם. אבל זה המוצר. חסר כאן כמה חלקים. האריזה התחתונה היא בסדר. אני יכול להוסיף עוד כמה קרטונים מסביב. יש לי כאן קרטונים. לארוז את זה בערך. שזה יראה קצת יותר טוב. ברמת העיקרון, הכל יושב בתוך הפלסטיק הזה. שהוא הקרקעית של המוצר, של המלונה. אבל אני יודע שהנהגים לא יאספו את זה, הם כל פעם באים, הוא מסתכל והוא אומר אני לא אוסף את זה, והולך. לדעתי עבר זמנו, עבד כל חנו, אני יודע, או משהו שלא, לא יודע איך להגיד את זה.